כמה מילים על התמיסות שאנחנו, כדי לשמור את האלקטרודה. בתוך המכל יש לנו תמיסת שימור שנועדה לשמור על האלקטרודה. במידה והיא מזדהמת או אחת לחודש, אני מניח שהיא תזדהם אפילו טיפה קודם, אני פשוט מחליף אותה לתמיסה חדשה, שופך אותה וממלא תמיסה חדשה. אני פותח פה את הקופסה על מנת שנסתכל מה יש לנו פה. מעבר להוראות יש לנו בקבוקון של storage solution, הוא יספיק לנו לכמה חודשים כי התמיסה פה היא בנפח קטן, ואחרי שבמידה ואני מסיים את זה, אנחנו פשוט אפשר לפנות אלינו ולקנות 150 מיליליטר או משהו כזה של תמיסת שימור, נמלא, אפילו מילאתי טיפה יותר מדי, נמלא ונשרה לנו חזרה את האלקטרודה בתמיסת שימור נקייה. שוב, תמיסת שימור, storage solution, בשביל האלקטרודה. המלצה נוספת, אחת לחודש, במידה ואני משתמש כמה פעמים באותו חודש, הוא לנקות את פני האלקטרודה במה שנקרא cleaning solution. מה זה אותו cleaning solution? בואו נחזור לקופסה, ובקופסה, יחד עם כל המתנות שמקבלים עם המכשיר, מקבלים פה גם שתי שקיות של מה שנקרא bread and dough electrode cleaning and disinfection solution for bread and dough deposits. יש לנו שמרים וחומרים נוספים שיכולים להצטבר לנו בצורה כזאת בפילם מאוד דק על פני השטח, שגם אותו אנחנו לא נראה. אחת לכמה זמן אני פשוט משרה בתמיסת ניקוי, מה שנקרא ה-cleaning solution, ושוב, אחרי שסיימתי את שתי השקיות, אפשר לפנות אלינו ולקנות תמיסת ניקוי, היא תחזיק לכם הרבה מאוד זמן, מאחר ואחת לחודש טובלים למשך 5 דקות בתמיסת ניקוי, ואחרי כן אני שוטף את האלקטרודה במים היטב ומחזיר את זה, נחזיר אותה לאותה תמיסת שימור שלי במכל שאני משתמש בו עד לשימוש הבא. ושיהיה לכם אפייה מהנה ומוצלחת, ושהמאפים שלכם יצאו רק טוב.